אחת, שתיים, שלוש, שלום שכולם, אקשן, זה מייקי אמתי, שלום שלום לכולם. כן, אז עכשיו אני רוצה להראות לכם, קניתי משהו שככה התגרעתי לקנות, יש המון דברים כאלה חמודים עכשיו, המחירים נורא יקרים, רציתי לעשות על השופניקס, או הסלים האלה, הבובות סלים כאלה של סופר וזה, מאוד יקר בעיניי, לקנות אחד זה פחות משתלם, אני עכשיו לא אבזבז על זה הרבה כסף, אני משתדלת בכלל פחות לקנות עכשיו דברים, לבזבז כסף על בובות ועל דברים, כי כבר גם אין לי מקום וגם לא תמיד אפשר כל הזמן. מה שכן, יש את המינימים שהם חמודים ומקסימים וכיף וכיף וכיף, והגיע הבליינד בק שלהם, וזה מאוד מגרה, ורציתי לקנות שם את כל הבובות, אבל אמרתי לפחות לפחות חלק ככה לקנות. אני מקווה שיצא לי שלושה שונים, קניתי רק שלושה, יש פה, אז ככה אני מחכה כבר לפתוח את זה איתכם, ייי! לפתוח את זה איתכם, איזה כיף, איזה כיף, אני מתרגשת מאוד מאוד מאוד. יש פה בובות, בובה, אולי יש גם עוד, אולי שתי בובות, אני חושבת שיש פה בובה ושתי קעקועים, שזה מגניב לגמרי. אז יאללה, אני כבר מחכה, מחכה, מחכה. אי אפשר לקנות, יש המון עכשיו, הגיע לארץ המון רעיונות כאלה של הבליינד בק, שזה מגניב, אני דווקא חיכיתי שיבואו לארץ. כמובן יש דברים שהלוואי שעדיין יהיו, ויש דברים שכבר מגיעים, לצערי הם מאוד יקרים. ולהתחיל לאסוף אותם, זה באמת כאילו מטורף, אם המחירים עולים, נורא קשה לקנות ולאסוף את זה כהרבה. anyway, בואו נפתח את הראשון, די עם דיבורים, אני מתרגשת, אני רוצה רק להראות לכם מקרוב את הדמויות. alright, וואי, איזה התרגשות, בבקשה שיצא לי משהו חמוד. לפני שאני רואה, סליחה שאני מעכבת אתכם עוד טיפה, אני מאוד, יש כמה דמויות שהייתי מאוד רוצה, כמו את הדרקולה, ויש פה אחד כזה בהוואי חמוד, ויש פה את השודד, גם זה עם הבגד הזה, שהוא בחורף, או האדם הקדמון. בקיצור, יש פה הרבה דמויות, אני מאמינה שאולי אני אפילו אקנה עוד כמה, אבל בוא נתחיל. קודם כל, מקווה שיצא לי את המינימים ולא איזה דמות אחרת, כי לא בא לי. אוקיי, יואו, איזה חמוד! או מיי גאד! זה קשיח, וואי זה מתוק, כמובן זה לעיפרון, אני חושבת שלבית ספר כדאי לקנות כמה כאלה, זה כיף כיף, אומייגאד, איזה מתוק, הוא פשוט מתוק, הוא יושב, בוא נראה מי זה, מי פה בדמות שהוא יושב, דמות יושבת, למה אני לא מוצאת, קצת עורר אני הייתי, הראייה שלי את האמת הולכת, הנה הוא זה הראשון, ייי, איזה חמוד, את האמת אני קצת מיששתי את העטיפות, היה אחד שהיה ממש דק, ואמרתי, זה משהו דק מאוד, אולי יש מינימים קטן, ומיששתי שאני אקבל את השמנים. יש לי תחושה שאולי יש לי עוד אחד כזה. אבל הוא חמוד בטירוף, אוי מיי גוד. איזה חמוד, מזמן לא עשיתי בליינד בקס, קופסה נפתחת, אז אני מתרגשת. אוי, אני שמה, טוב, אני אשים את זה פה שתוכלו לראות. יש לנו את המינימים הראשון. רגע, יש פה עוד הפתעות. ויש לי עוד קליפ מצחיק שעשיתי עם חברה שהלכנו לאכול, אני אשים את זה שעשינו. אוקיי, יש לנו פה קעקועים, אורייט, חמוד מאוד, נשמור את זה. אוקיי, יופי, אוי זה מתוק, הם מתוקים מאוד, חבל שיש לנו רק שלוש, אבל עדיף מאשר כלום. מוכנים? אקשן. אוקיי, רק שלא יהיה לי אותו דבר, וואק וואק וואק, אם יש לי שלושה אותו דבר אני אתעצבן, יש לי אותו דבר. אולי מרוב שמיששתי שהם שמנים, יצא לי אותו אחד. אחים תאומים. טוב, נו. אוף, איזה בסה. שיצא לי אותו אחד. ידעתי שיצא לי אותו אחד. היה לי תחושה, רגע אמרתי את זה. אוי ובוי אם יצא לי שלושה אותו דבר. אוי, יש לי תחושה לא טובה. לא יכול להיות ששלושה אותו דבר. אוי ובוי לי. איזה בעס זה יהיה? זה כל חבילה כזאת, זה 10 שקל, זה מבאס. אוקיי. רגע, קעקועים. אוקיי. יואו, שלא יצא לי עוד אחד אותו דבר. איזה בעס, אני ממש אתעצבן. אם אני אתעצבן, אז אל תיכסו. אם אני ממש, ממש, ממש. לא נכון! זה לא הגיוני!
אוי ובוי. אוי ובוי, לא מאמינה שזה קורה לי. מה, יכול להיות שכולם אותו דבר פשוט? ולא ידעתי? לא יכול להיות. מה הסיכויים? אתם רואים? אסור לי לעשות יותר בליינד בקס. יו, אני לא מאמינה שעשו לי שלושה אותו דבר. זה לא ייתכן. איזה עזוי. יו, יו. אוקיי, זה קעקועים קצת יותר חביבים. אוי, איזה בסה. אוי, אוי. טוב, נו, מה נעשה? לא הלך לי הפעם. קורה. אולי אם ניששתי אותם, והם היו, אם הייתי יודעת שהתחושה הייתה דומה באובי, עשיתי טעות. למרות שיש פה עוד כמה אבים ככה, אבל יו, מה הסיכוי ששלושה יצאו אותו דבר? טוב, חברים. אמרתי שאני קצת אתבאס איתכם ביחד, אבל אתם יכולים להבין אותי. עדיין זה חמוד מאוד. בוא נשים איזה עיפרון עם איזה מינימי אחד. זה אפילו לא נכנס. מצב קשה מאוד. באמת לא נורא. טוב, נו. אז זהו, נגמר. החוויה הכיפית. שלי שלישי התאומים. אולי אני אעשה החלפות עם מישהו? מי רוצה לעשות החלפות? הלו! איזה מבאס. כל כך התרגשתי, ועכשיו אני קצת בבאסה. מה, אפילו אחד היה שונה, אחד! איזה באסה. לא נורא חברים, יצאנו שלושתו דבר, קורה. זהו. אז שימני, מי קמתי. ותגידו לי אם אתם אוספים, ואם גם לכם קרה כזאת תקרית. שיצא לכם שלוש אותו דבר. מה הסיכוי? מה הסיכוי? ביי לכולם. ובקרוב הווידאו המצחיק שהייתי בחנות.